לבד. אותו דבר, אותו דבר, אין הבדל, אותו דבר, אותו דבר מוחלט, מוחלט אותו דבר, פרפקט, אין שום הבדל, שום הבדל. בדיוק, לא בזיוף, אותו דבר. אבל המטרה שלנו אותה זוגיות זה לא רק להיות מאושרת. אז למה את רוצה זוגיות? מה? בסדר, זה כבר שאלה פרקטית. זה כבר שאלה פרקטית. למרות שבצד האמת זה לא נכון. כי גם ילדים אתה רוצה כדי להיות מאושר. כל מה שאתה רוצה בסוף כדי להיות מאושר, איך שלא צולבי את זה? למה אתה רוצה להקים משפחה? כדי להיות מאושר. למה אתה רוצה להביא ילדים? כדי לבטא את עצמך, כדי להיות מאושר. תמיד זה להיות מאושר בסוף. אבל אף אחד לא מאושר בסוף, וגם לא בדרך. הקטע שגם לא מאושר גם אחרי. כן, לא בסוף. אף אחד לא מאושר. אז אני נותן לך את הפתרון, אז אני נותן לך את הפתרון. רגע, שנייה. אז אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. שאני אומר שבן אדם צריך להרגיש טוב גם בלי זוגיות, אני לא מתכוון שהוא צריך להגיד, טוב, טוב לי גם בלי זוגיות. לא, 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 זה לא נקרא שטוב לך. אתה צריך להגיע לאותה עוצמה רגשית של אהבה, שוקה, פרפרים בבטן, ריגושים, זה בלי זוגיות. נכון. עכשיו תשאלי איך. יפה, לא יכולה, איך? שנייה. פרפרים בבטן, על מה, על עצמי? אני אסביר לך. תשאלי, אני אסביר לך. שלב ראשון, על ידי שאתה רוצה את זה, שאתה מפסיק להתייאש. מה אתה מיואש? מה אתה אומר אי אפשר? תגיד, נכון שאני כרגע לא יודע איך, אבל אני עדיין אשאף להשיג את אותה תחושה גם בלי זוגיות. בן אדם, למה? אם בן אדם מצליח לפצח את זה, הוא יסתדר. הפטור הכי, אחד הפטורים הכי גדולים שבן אדם יכול לקבל, זה הפטור מהתשוקה לזוגיות. אם אתה מצליח באמת להשיג את אותו דבר גם בלי זוגיות, הסתדרת, כאילו. אין לך את הברדק, מה היא תחשוב, מה הוא חושב, מה הוא יגיד, מה היא תגיד. מי צריך את זה? כי אם אתה יכול את אותו דבר בלי זה? אם אתה יכול את אותו דבר בלי זה, אתה לא צריך. את אותו דבר. אני אגיד לך משהו, מצד האמת, זוגיות זה דבר מזויף. זה לא אמיתי. זוגיות זה להתפשר. זה לא, את אומרת, למה להתפשר בלי זוגיות? אני אומר לך, למה לך להתפשר על זוגיות? זה הדבר המזויף, זה הזיוף. זוגיות זה חיקוי זול של אהבת המציאות. כמו שאת אומרת, לא, אני ממש רוצה זוגיות. אני אומר לך, אני ממש לא רוצה זוגיות. הנושא הוא פשוט. כמו שאת אומרת, לא, אני לא רוצה לשקר לעצמי להגיד לי שטוב, להגיד שטוב לי בלי זוגיות. אני רוצה את הדבר האמיתי, אני רוצה את הזוגיות. אך בדיוק אותו דבר, אל תשקרי ותגיד לי שטוב לך בזוגיות. תגיד, אני רוצה את הדבר האמיתי, שיהיה לי טוב אמיתי כלפי כל המציאות. את יכולה לשאול איך עושים את זה. כמו שקשה להשיג זוגיות, גם קשה להשיג את אותו עוצמה בלי זוגיות. אבל זוגיות או כל שטות אחרת זה זיוף של המקורי. את אמורה להגיע למצב, רבי נחמן אומר שהתאוות, רבי נחמן אומר שהתאוות מלובש בהם חסד השם יתברך. שומעים? לא, לא. התאוות מלובש בהם חסד השם יתברך, פירושו שאתה אמור שאלוהים מגלה לך את האהבה שלו כלפיך באמצעות תאוות. אלוהים רוצה שתאהב אותו. אבל איך, אבל אתה משאיר לאהוב אותו, אתה צריך לרצות לאהוב אותו, אתה צריך להתאמץ. אבל איך בכלל תרצה לאהוב את אלוהים? אז מה אלוהים עושה? אלוהים נותן לך אהבה דרך משהו, אז הוא לוקח לך את זה, ועכשיו תשיג את האהבה גם בלי הדבר. זה כמו להגיד שמראים לילד צעצוע, אז הוא ממש רוצה את זה, ואז לוקחים. אומרים לו, עכשיו תעבוד על זה וניתן לך את זה. נותנים לו טעימה, עכשיו תשלם ותקבל את האמיתי. רבי נחמן אומר, אלוהים רוצה שאתה תמיד יהיה לך תחושת אהבה. כאילו, תדמייני את התחושה הכי יפה של זוגיות, ואת תמיד צריכה שיהיה לך את זה בחיים. גם שמישהו מתעלל בך. עכשיו, איך בכלל תדעי לשאוף לזה? איך בכלל בן אדם ידע שהוא יכול לשאוף להרגיש כל כך טוב? אז אולי נותן לו זוגיות. אמר לו, בוא ניתן לו איזה זוגיות, בוא ניתן לו משהו כיף, אז ניקח לו את זה, ואז אם הוא טיפש, הוא יגיד, טוב, אני רוצה עוד זוגיות. ואז עוד פעם ניקח לו, עוד, עד שהוא יקלוט שמשהו באמת רוצה את התחושה של הטוב, ואז הוא יעבוד להשיג את התחושה של הטוב, ואז הוא ישיג אותה. אז איך משיגים? איך משיגים את התחושה של הטוב? רגע, זה, הבנו את הנקודה. השאלה היחידה שצריך לשאול, זה איך בן אדם יכול להשיג את אותה תחושה של זוגיות כלפי כל דבר בעולם. אני בעד שתמציא זוגיות, אבל בעד שאת אותה תחושה של טוב תרגישי כלפי כל אחד. אין בעיה, תמציא. ברור, גם אז לא זוגיות כאילו... אז זה כבר לא משנה, אם אתה מרגיש, אם האדם הכי שנוא בעולם... לא תהיה בהיסטריות את זה. אני אסביר לך משהו, הנושא פשוט, תבינו משהו פשוט. זוגיות מתנהלת בין שתי ישויות בתוך המציאות. בן אדם, בן אדם, זוגיות. בסדר? עכשיו, האדם יכול בפורמלית לנהל זוגיות מול כל המציאות.
את רוצה לצאת לדייט עם מישהו? הנה, המציאות יוצא, אלוהים יוצא איתך לדייט. יוצא איתך לדייט, תראה איך הוא נראה? תראה, סתפי סביך, ככה הוא נראה. רוצה לדעת מה עובר עליו? תבדקי מה את מרגישה, זה מה שעובר עליו. בסדר, תראי מה קורה, זה מה שעובר עליו. את בדייט. עכשיו, מה קורה בדייט? שואלת אותו, מה אתה, תספר לי עליך, נכון? שאלי את אלוהים, תספר לי עליך. תספר לי, את שואלת את המציאות, תספרי לי על עצמך. רוצה להכיר את המציאות. איך את חושבת? מה את אוהבת לעשות? תמציאות, את המציאות את שואלת את השאלה הזאת. מנסה להבין, לפי מה המציאות פועלת? מה האינטרסים שלה? מה מעניין אותה בחיים? את אותו דבר על המציאות. תנסי להכיר את המציאות שאת חיה בה, שאת באינטראקציה איתה. במקום לנסות להכיר מישהו במציאות, נסי להכיר את המציאות שהוא חלק ממנה. עכשיו, אם תכיר את המציאות, תתחיל לנהל איזה אינטראקציה איתה. קודם כל, קודם כל היכרות בסיסית, קודם כל מידע אינפורמטיבי, בת כמה את, מה את עושה במשך בחיי היום-יום. שאלי את אלוהים, בן כמה אתה, מה אתה עושה בבוקר, איך אתה מחליט החלטות, מה מעניין אותך, מה טוב לך, מה רע לך, איזה מוזיקה אתה אוהב. שאלי את השאלות. איך הוא ייתן לך תשובות? לפי מה שקורה סביבך. נגיד שלך איזה שאלה, פתאום שמעת מישהו אומר משהו, זה בעצם אלוהים נותן לך מסר דרך התשובה. כאילו, תחשבי בגדול, למה לך להסתכל על איזה פסל, להגיד אני רוצה את הפסל? תסתכלי על הכל, כלישות אחת. אני רוצה את אותו צי לדייט של החיים שלך עם המציאות. תחיל לעשות הכירות. אז נגיד, עכשיו, ואיך מוציאים אותך לסרט? נותנים לך, נגיד, בדייט נגיד, מישהו, הוא מוציא אותך לסרט. אז אני לוקח אותך לסרט, איך הוא לוקח אותך לסרט? עושה לך סרט. זה נקרא, מוציא אותך לסרט. נגיד פתאום אתה הולכת ברחוב, מקבלת מכה בראש. תראה עכשיו הסרט שאלוהים רצה להוציא אותך. כעת יצאת עכשיו עם אלוהים בסרט, לקבל מכה בראש. אבל למה עשית לי את זה? מה, אתה מניאק, אתה זה, זה? הוא אומר, לא, בואי אני אסביר לך מה יש בזה. מנסה להבין. בסופו של דבר, אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתך. בסופו של דבר, בן אדם יבין אחת ולתמיד מה קורה כאן בברדק הזה שקוראים לו מציאות. אם פעם אחת תבין מה זה הברדק הזה, תתחיל ליהנות ממנו. פעם אחת מספיק, פעם אחת, פחות מאלפית השנייה. פעם אחת תביני מה קורה כאן, מה? כשאת אומרת את המילה אני רוצה, מה זה פעם אחת תביני מה זה אני? אני רוצה זוגיות, מה זה אני בכלל? מה? למה? פעם אחת תביני מה זה, פעם אחת תביני מה זה רוצה. למה אני רוצה? לא להבין. בסדר, חכי, קודם כל צריך לרצות. אני מסביר לך, תביני זה... רוצים, רוצים. אם את רוצה, נסי להביא לבד. תגידי, לא, לא, תסביר לי אתה, אז את לא רוצה. תביני, המטרה שלי זה לשנות משהו בחשיבה, בכיוון, כי אנחנו בסוף נסיים את השיחה. אני אומר על העיקרון שקודם כל לשנות את הכיוון, את המיקוד המחשבתי. האדם, תביני שאת נמצאת בדייט 24 שעות עם אלוהים. גם בחלום שלך, את איתו בדייט. כל מה שקורה לך בחלום, זה הוא עושה, אוקיי? אתה באינטראקציה כל הזמן. שמישהו מדבר אלייך, זה כאילו כמו שאלוהים, זה כאילו כמו שמישהו שולח לך פרחים. או שמישהו זורק עלייך ביצים, אז זה מישהו כאילו אלוהים עושה לך את האינטראקציות על דרך העולם. ככה תתייחסי לזה. רבי נחמן אומר, בתורה א', בן אדם צריך להסתכל על השכל שיש בכל דבר, ולהוציא מזה רמזים להתקרב לאלוהים. להתקרב לאלוהים פירושו, רבי נחמן אומר, להגיע למצב של אהבה שבדעת. כמו שאלוהים אהב את עצמו. תראי, את פעם היית חלק מאלוהים, נכון? פעם, לפני הכל, פעם, בהתחלה של ההתחלה. בשורה שאת מחוברת לאלוהים, אז את אחד. עכשיו, כמו שאלוהים אוהב את עצמו, ככה את צריכה לאהוב את עצמך. כמו שאלוהים אוהב את המציאות, ככה את צריכה לאהוב את עצמך. עכשיו, איך תגיע לזה? הספר הזה מלא בעצות כאלה, מלא. גם הספר שלי מלא בעצות כאלה. רבי נחמן לדוגמה כותב, מי שרוצה, וגם תכף אנחנו נראה גם איך זה קשור פה בתורה קופיות ב', אבל רבי נחמן אומר, מי שרוצה שיתגלה לו טעם, סודות התורה, האור הגנוז, צריך להעלות את מידת היראה לשורשה. מה זאת אומרת? בנם צריך להגיע למצב שהוא לא מפחד משום דבר בעולם. רבי נחמן מתחייב, אם אתה תצליח להגיע למצב ששום דבר בעולם לא מפחיד אותך, אתה תחווה את האהבה, אז יתגלה לך האהבה שבדעת. אז אתה תאהב את כל העולם כמו שאלוהים אהב את כל העולם לפני שהוא ברא אותו. זאת אומרת, הוא עצמו. ומה זה תלוי? לדוגמה, יש מלא עצות. לדוגמה, תעבדי על הפחדים שלך. רבי נחמן אומר, אם לא תפחדים משום דבר, את אוהבי את כל המציאות. עכשיו, אם תשימי לב, אחד הדברים, למה אנשים רוצים זוגיות, אחד מהסיבות, כדי לא לפחד. כי זוגיות, לדוגמה, נותנת לך, אחד מהדברים שזוגיות נותנת לך, זה ביטחון. ביטחון כזה, ביטחון כזה, ביטחון רגשי, שלא תהיה לבד. אומרת, רבי נחמן אומר, מה שמניע אותך לרצות זוגיות, אחד מהדברים, זה הפחד. ורבי נחמן אומר, אם אתה תצליח להיפטר מכל הפחדים, אז אתה תחווה אהבה מוחלטת כלפי כל העולם.
מבינה? לדוגמה, יש מלא עצות, מלא עצות, אבל בן אדם צריך להיות אמיתי, מה הוא באמת מחפש? האם הוא רוצה ללכת על הדבר המקורי, או שהוא אומר, טוב, אני אתן לי איזה תחליף זול? אבל זה ישים הדבר הזה? כאילו לא לפחד יותר? תקשיבי, זה לא ישים, רק אחרי שניסית ולא הצלחת. כל זמן שלא ניסית עד טיפת דמך האחרונה, את צריכה להמשיך לנסות. זה שווה. בשביל זה זה שווה. שווה לנסות, לסבול 70 שנה, ואולי להצליח לקבל את הטוטל, מאשר להסתפק באיזה משהו, בכל מקרה אוספים אותך מפה בסוף. כאילו תאמרי, תגיד יאללה, מה זה משנה? בכל מקרה בסוף אני מתה. בין כך ובין כך תהיה עכשיו מישהו בזוגיות הכי טובה בעולם. בכל מקרה בסוף את צריכה להיפרד ממנו. בשלב במוקדם או מאוחר תיפרדי ממנו, נכון? ושנינו גם יודעים שבכל מקרה גם זה אף פעם לא אהבה מוחלטת. זה תמיד אינטרסנטי, וזה תמיד אתה עדיין מדוכדך, תמיד יש לך... זאת אומרת, עזוב, בוא, אני מוכנה לוותר על הכל תמורת הדבר המקורי. זה הכל, יכול להיות שאני לא אשיג אותו, לפחות ניסיתי. בסדר, מקסימום הפסדתי. בסדר, אבל זה שווה. כי אם תצליחי, the winner takes it all, לקחת את כל הקופה. אבל אמרת לי קודם שתגיד איך להרגיש טוב. אז מאוד פשוט. כששואלים איך להרגיש טוב, התשובה, השאלה הפשוטה היא זה למה אתה מרגיש רע. אתה מרגיש רע כי אתה חושב שיש רע. למה אתה מרגיש רע? כי אתה אומר, יש דברים רעים, אז גורם לך להרגיש רע. מה לעשות? למה טוב לאנשים בזוגיות? כי מישהו מפרגן לך, אז אתה מרגיש טוב, בתכלס. כי מישהו אוהב אותך, אז אתה מרגיש טוב, אתה אוהב את עצמך. מתי בן אדם אוהב את הזוגיות? כשהוא מרגיש שאוהבים אותו, אז הוא אוהב את עצמו, אז הוא אוהב את הזוגיות. הוא לא אוהב את הזוגיות. הוא אוהב את זה שהוא אוהב את עצמו. ובזוגיות, אתה אוהב את עצמך יותר. אז אתה בכלל לא אוהב את הזוגיות. אתה אוהב את זה שאתה אוהב את עצמך, ורק הזוגיות הזוגיות רק משרתת את זה שאתה אוהב את עצמך. עכשיו, למה אתה אוהב את, למה אתה אוהב את עצמך בזוגיות? כי מישהו אומר לך שהוא אוהב אותך, הוא כאילו מחזק אצלך את האהבה שלך לעצמך. ולמה מלך התחילה אתה לא אוהב את עצמך? ילד קטן אוהב את עצמו. ילד קטן מחפש זוגיות, ילד בגיל שנתיים מחפש זוגיות או מחפש זוגיות? הוא לא מתוסבך רגשית, למה? לא, נכון. ילד קטן אוהב את עצמו יותר מה שאתה פעם תביא את עצמך. לא, הוא לא רוצה שאימא ואבא יתנו לו נשיקות ופרקים. זה נכון שהמבוגרים מאמללים אותו, ולאט לאט הם גורמים לו לרצות את זה, זה נכון. זה נכון שהמבוגרים מאמללים אותו, ולאט לאט גורמים לאושר שלו להיות תלוי בדברים. זה כמו ההורים ששונאים את הילד שלהם. אומרים לו, בוא תראה כמה אנחנו אוהבים אותך, בוא תהיה שמח בגלל משהו. בעצם ימללו אותו. הילד היה הרגיש טוב גם לפני כן, כן? אתה מאמלל אותו, במקום שהוא יהיה לו... הילד לא ביקש ממך בשום שלב שתקנה לו צעצועים. הוא לא זכור לי שהילד אמר לך תקנה לי צעצועים. לא זכור שאומר לך תמחה לי כפיים. הקטש, אתה טיפש ורע לך, אז אתה אומר, בוא נלחל לו כפיים, נעשה לו טוב. מה בעצם עשית? עשית לו רע. כי במקום שהוא אהב את עצמו בפנים, הרגלת אותו לא אהב את עצמו בגלל סיבות חיצוניות. ואז הילד הזה גודל, מתחיל לגלות את כל הרשימה דברים שהוא לא הצליח בהם בחיים, אז זה הופך אותו להיות מתוסכל, אז הוא מחפש זוגיות כדי שיבוא מישהו שיגיד לו שהוא אוהב אותו איכשהו. הרי מה הקטע של הזוגיות? אני מחפש את מישהו שאוהב אותי איך שאני. ילד קטן, אוהב את עצמו איכשהו. אבל בגלל שימללו אותך וכל מיני אמרו לך, אתה צריך להיות, אתה צריך להיות, אתה צריך להיות, אז אתה מחפש מישהו שיגיד לך, אתה לא צריך להיות. ומה האמת? האמת היא שאתה לא צריך להיות. אם אין לך שכל בקודקוד, אתה מבין שאתה לא צריך להיות. ואז אתה אוהב את עצמך כמו שילד אוהב את עצמו. ואז אתה תקבל פטור מזה שמישהו יגיד לך שאתה לא צריך להיות. תביני, כל מה שיש בזוגיות, אני בעד זוגיות, אבל אני בעד שבן אדם ישיג את זה גם בלי. נגיד, זוגיות לדוגמה, בוא נחדד את הנקודה, נגיד, זוגיות זה טוב, כי בעצם מישהו מאשר שאתה טוב. הרי אם הוא לא היה מאשר שאתה טוב, הוא לא היה איתך. און, הוא לא היה איתך. זאת אומרת שחלק מהזוגיות זה בעצם לקבל אישור שאתה בסדר. זה לא רק זה, זה גם לא להתעסק כל היום בעצמך. עוד יותר טוב, לדוגמה, את רוצה להעניק. כמה אתה יכול להתעסק בעצמך וזה... בסדר, אבל את יכולה גם להעניק במציאות. למה צריך דווקא להעניק למישהו? להעניק לכולם, למה דווקא למישהו? אני מעניקה לכולם, אבל זה לא... כי את לא אוהבת את כולם מספיק, כמו שאת אוהבת את ההוא. אז תאהבי את כולם כמו שאת אוהבת את ההוא, ותעניקי לכולם. גם הרצון להעניק זה לא נכון, אני אגיד לך משהו. גם הרצון להעניק, גם הוא נובע ממסכנות. מה שרוצה לעזור לאחרים זה כי הוא מסכן. למה אתה רוצה לעזור לאחרים? כי אתה חושב שהעולם רע, אז אתה צריך לעזור למישהו. בינם שעוזר לאחרים זה גורם לו להרגיש יותר טוב, נכון? למה? כי רע לו בחיים, אז הוא עוזר למישהו, אז נהיה לו יותר טוב. אבל אם היה לך טוב גם לפני, אז לא היית צריך כל כך לעזור לאחרים. מי הרשע הכי גדול בעולם? שהכי מתעלל באנשים בעולם? אלוהים. תכלס, מי מתעלל בכולם? אלוהים. מי אחראי לכל הפשעים שהתבצעו אי פעם בעולם? אלוהים. למה? כי מספיק טוב לו כדי שהוא יגיד טוב, אין לי בעיה שיהיה להם רע. הוא בשלמות שלו בכל מקרה, זה הרעיון.
לא, הפואנטה היא פשוטה. הכל תלוי ומתחיל ונגמר בדבר אחד, בתפיסת האחדות. אם בן אדם